סדר טעמי אמת, טעמי תהילים ולימודם. לפני סוף פסוק כמעט תמיד יבוא רביע מוגרש. מספר דוגמאות מתהילים פרק א' פסוק א'. ובמושב לצים לא ישב רביע מוגרש. סוף פסוק. במילה לצים ישנו רביע מוגרש, כלומר רביע וגם גרש. זה טעם אחד. פסוק הבא. ובתורתו יהגה יומם ולילה רביע מוגרש. סוף פסוק. סדר טעמי אמת, טעמי משלי. הלימוד הנכון והנוח ביותר הוא מאשת חיל, הפרק הנאמר בליל שבת. אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים מכרה, דחי שופר הולך אתנח, תרחה שופר הולך. סוף פסוק. שים לב, במילה חיל ישנו טעם דחי, ואילו במילה רחוק ישנו תרחה. הדחי מפסיק והתרחה אינו מפסיק. בטח בה לב בעלה ושלל לא יחסר, שופר הולך דחי, שופר הולך אתנח, רביע מוגרש, שופר הולך. סוף פסוק. טעמי אמת, ספר איוב. הטעמים של תחילת הספר וסופו הינם כטעמים רגילים, ואילו טעמי האמצע הם טעמי אמת. רביע מוגרש, סוף פסוק. והלילה אמר הור הגבר רביע מוגרש. סוף פסוק. ואל תופע עליו נהרה, תרחה שופר הולך. סוף פסוק. יבעתו כמריר יום רביע מוגרש. מאריך. סוף פסוק. במספר ירחים אל יבוא רביע מוגרש. סוף פסוק. סדר לימוד הטעמים לטעמי הפטרה של שלושת השבועות הנקראים תלתה דפורענותה. הפטרת מתות מסעי, שמעו. שמעו דבר אדוני בית יעקב, מאריך תרחה שופר הולך אתנח, וכל משפחות בית ישראל תרחה מאריך. סוף פסוק. שים לב להבדל שיש בין תרחה באמצע פסוק לתרחה בסוף פסוק. כה אמר אדוני פסק שופר הולך רביע, ממצאו אבותיכם בי עוול, קדמה מאריך פשטה זקף קטון. מדריך טעמי הנביא הנוהג בשבתות רגילות, שהיה מקובל בכמה קהילות במרוקו, ואילו בחגים היה הלחן המקובל והמפורסם בארץ. ישעיהו פרק מם, הפטרת נחמו. נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם, מאריך תרחה אתנח תרחה. סוף פסוק. דברו שנגרשין על לב ירושלים, וקראו אליה שופר מהופך פשטה, שופר הולך זקף קטון. כי מלאה צבאה שופר מהופך פשטה זקף קטון, כי נרצע עוונה מאריך תרחה אתנח, כי לקחה מיד אדוני כפליים בכל חטותיה. שופר מהופך פשטה, שופר הולך זקף קטון, תרחה. סוף פסוק.